אדיב הוא בית עסק שקיים מזה 45 שנה, עוסק בתחום איתום גגות, זיפוד וסיוד גגות. במהלך התקופה הזאת צברנו ניסיון רב, יש לנו ידע ואנחנו יכולים לתת פתרון מקצועי לכל בעיה שקיימת היום בתחום איתום הגגות והמבנים. בנוסף לזיפוד וסיוד גגות, אנחנו מתמחים בין היתר באיתום גגות על ידי יריות ביטומניות, תיקון גגות רעפים ואסבסט, איתום גגות מרוצפים, איתום מקלטים, איתום קירות חיצוניים וכל בעיות האיתום שקיימות במבנים קיימים. אנחנו נענים לכל פנייה של הלקוחות שלנו, נותנים להם יחס אדיב ומסור בכל תנאי מזג אוויר, גם בימי גשם.